היום הזה חזרנו, אנחנו לאירוע מיוחד שהתרחש הערב תחת הכותרת כנס המסורתיות פנינו לאן. זה קורה 20 שנה אחרי הכינוס שהגדיר למעשה את המסורתיות כזרם בחברה הישראלית, והערב שואלים לאן פניה של המסורתיות הזאת ב-20 השנים שלפנינו. אופיר טובול הוא מייסד תנועת תור הזהב, קפה גיברלטר, אופיר שלום. שלום, טוב לך. טוב, אז זה היה דוקטור מאיר בוזגלו היקר, נכון? שהחליט לקחת את המושג הזה מסורתיות לפני 20 שנה, ולומר מה בעצם? ולומר שהנה עוד זרם, או לאו דווקא זרם, אתה יודע, אנחנו מדברים על מצד אחד העולם הדתי, החרדי, מצד שני, העולם החילוני, הלאומי, אתה יודע, כל הציונות החילונית, הסוציאליסטית וכו' וכו' וכו'. ועל פי סקר שנערך, עוד קצת אחרי, 40% מאזרחי מדינת ישראל היהודים מגדירים את עצמם כלא זה ולא זה, או גם זה וגם זה. כלומר, מסורתיים. ובא דוקטור מאיר בוזגלו, התנועת תיקון, ישב ואמר, זה לא האנשים שעושים איזושהי פשרה, או אתה יודע, בזו להם, גם החילונים וגם הדתיים, משני הצדדים אמרו אלה, אנשים לא מספיק רציניים וכו'. הוא בא ואמר, לא, יש כאן תפיסת עולם שהיא בטוחה, שהיא יודעת מה היא רוצה, ושיותר מזה יש לה מפתחות להרבה מאוד מהבעיות של החברה הישראלית. שזאת בעצם אמירה אמיצה, לבוא בעצם ולנסח מחדש את החלוקה הכל כך חותכת הזאת של יהודים וחילונים, שבעצם עליה מבוססת, או הייתה מבוססת החברה הישראלית. ממש הקמת המדינה, ממש מלכתחילה, אני חושב שמי שהקים את המדינה אמר, רוצים להיות דתיים, אז אתה יודע, בפינה שלכם, ואנחנו נקים חברה שהיא חילונית, אבל זה לא עבד. זאת אומרת, מהרחוב, מהבתים, מבתי הכנסת, זה ביאבע וזה היה שם, ואנחנו גדלנו שם, ואנחנו הגענו מהמקומות האלה. מה שבוזגלו עשה שהוא מדהים, זה לבוא ופשוט להגיד, יש לזה שורשים מאוד עמוקים, זה לא איזה וטרנות, זה לא איזה פשרנות, ויש לזה גם מה להגיד על הרבה מאוד מהבעיות שאנחנו חיים. אתה יודע, מסתכלים היום כל ענייני דת מדינה, מרקולים, שבת, כל הנושאים האלה. יש לנו הרבה מה להגיד. השיח כל הזמן מתנהל בין, אתה יודע, הפורום החילוני, החילונים הכי קיצוניים והשמאל הכי קיצוני, כן. מצד שני החרדים. אז בוא ניקח את המסורתיות, אופיר, וננסה להבין גם קצת את המקורות שלה. כי יש מי שמייחס אותה דווקא יותר ליהודים שבאו מארצות האסלאם. חד משמעית, אפשר לעשות, כן. אפשר לעשות את ההקשר הסוציולוגיה, זה באמת שרואים שמי שמצהיר על עצמו כמסורתי, זה בדרך כלל יהיו אנשים מזרחים. אני חייב להגיד אבל שזה לאו דווקא היום, ב-2018 זה קצת השתנה, אני חושב שיש הרבה מאוד ישראלים, לאו דווקא מזרחים שיגדירו את עצמם כמסורתיים, אתה יודע, היה לא מזמן שיח על דתייה רצף, דתיים שהם מבתים של כיפות סרוגות, אבל הם שמרו על משהו, ובכל זאת הם לא מגדירים את עצמם ב-100% כדתיים. זאת אומרת, יש היום מנעד הרבה יותר רחב מאשר מה שהכרנו במשך, אתה יודע, או שאתה דתי, או שאתה חילוני. וזה דבר כל כך יפה לבוא ולומר בעצם, יש לי הרבה כבוד לדת, יש לי הרבה כבוד למסורת, יש לי הרבה כבוד לרבנים. הנה, אתמול הייתה ההילולה של הבבא סאלי, ואתה אומר, יש גם חבר'ה צעירים שגדלו, ראו את ההורים שלהם בעירת כבוד אל המקובל הזה, אל מקובלים אחרים, באים ואומרים, זה חלק מהעולם שלנו, אנחנו גאים בעולם הזה. כן, אני יכול, תראה, אני יכול להגיד לך שזה הדבר היפה שצמח מהפריפריה בישראל. היכולת הזאת להגיד, אני אלך גם להילולה של הבבא סאלי, וגם ללמוד תואר שני במשפטים או לעשות דוקטורט, ואין שום סתירה, שום, אתה יודע, דיסוננס בעניין הזה, ולא צריך, וצריך להבין שזו ישראל היפה, בעיניי לפחות. אני חושב שצריכים לראות את זה יותר. השיח היום, אתה יודע, דמויות כמוני או כמו בוזגלו או הרבה אחרים, לא ממש רואים אותם היום בתקשורת. יותר היה קל לך להביא איזה חרדי ואיזה מישהו ממרץ שיריבו ביניהם ויהיה ככה רייטינג ואקשן ובאולפן. אבל את הכל השקט והבאמת, אתה יודע, הצנוע וה... באמת היהודי מאוד, שיש לו שורשים מאוד עמוקים, אנחנו לא כל כך שומעים. כן. וזה רוב העם. ומה שמדהים בסיפור, זה בדיוק, זה הדבר המדהים, שאנחנו מדברים על 40% מאזרחי מדינת ישראל, שמגדירים את עצמם ככאלה, כמסורתיים, ולא מוצאים את עצמם, דווקא בוויכוח הכל כך גדול הזה, שאנחנו עדים לו בימים האלה, בין חילונים לבין דתיים. תגיד, איפה אנחנו ב-20 השנים הבאות, בכל מה שקשור למסורתיות? תראה, אני חושב שאנחנו הולכים למקום שאנשים בכלל בעולם ובחברה המודרנית, אתה יודע, אנחנו הולכים למקום שהוא כל כך אינדיבידואליסטי, אז אנשים מחפשים כל הזמן משמעות, מחפשים כל הזמן משהו לאחז בו, ואז בסוף הם גדלים, ואתה יודע, נולדים להם ילדים, אז הם פתאום מוצאים איזה משהו מבית אבא, מבית סבא, איזשהו משהו לאחז בו.
אי אפשר לחיות רק על אינדיבידואליזם קיצוני. אנחנו צריכים איזשהו משהו, איזשהו שורש להתחבר אליו, ואתה יודע, להצמיח ממנו פירות. ויש לנו, יש לנו את השורשים. יש לנו הרבה, ברוך השם, דברים, הנה, גם כן. את זה צריך לומר. אגב, אחרי שפתחנו את היום הזה עם הברכת שהחיינו של סגן נשיא ארצות הברית. לגמרי. הנה, כך סגרנו את זה. אופיר, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, אמיר. תודה רבה.